היי חברים, אז היום אנחנו הולכים לעשות תרגיל שונה, תרגיל קצת יותר אינטנסיבי. נשימות תומו, דרך האף, בין 10 ל-12 סטים, שבהם אנחנו עושים 5 נשימות דרך האף, ובנשימה החמישית אנחנו מכניסים את האוויר, ואז מוציאים במשך 30 שניות. ואז, בלי השעיה, אנחנו עוברים את הסטים הבאים. אז בואו נתחיל, סט ראשון. 1, 2, 3, 4. להכניס עמוק, להחזיק ולשחרר. עוד 5 שניות. וסט שני. 2, 3, 4. להכניס עמוק ולהוציא. עוד 5 שניות. וסט שלישי. 1, 2, 3, 4. להכניס עמוק ולהוציא את האוויר. עוד 5 שניות. וסט רביעי. 1, 2, 3, 4. להכניס עמוק ולהוציא את האוויר. עוד 5 שניות. וסט חמישי. 1, 2, 3, 4. להכניס עמוק ולהוציא את האוויר. עוד 5 שניות. וסט שישי. 1, 2, 3, 4. ולהכניס עמוק ולהוציא את האוויר. עוד 5 שניות. וסט שביעי. 1, 2, 3, 4. להכניס עמוק ולהוציא את האוויר. לעצום את העיניים, להרגיש את הקלות של הגוף עם כל סט שעובר. יפה מאוד.
תנו לגוף לשקוע למזרן. עוד 5 שניות. בסט שמיני, 1, 2, 3, 4. ונשימה עמוקה, ולהוציא את האוויר. לרוקן את הריאות מהאוויר, לא לנשום. לעצום את העיניים ולשב עמוק בתוך הדמיון, בתוך התחושות של הגוף. יפה מאוד. עוד 5 שניות. וסט שיעי, 1, 2, 3, ולהוציא, 4, להוציא, ונשימה אחרונה, ולהוציא את האוויר. יפה מאוד. להרגיש את התחושה הקלה שהריאות מרוקנות מהאוויר, את הריחוף מעל המזרן, את הקלות של הגוף. יפה מאוד. עוד 5 שניות. וסט עשירי, 1, להוציא, 2, 3, להוציא, 4, ונשימה אחרונה, להוציא. מאוד. להרגיש איך הגוף מתרגל עם כל סט, לקלות, לנינוחות. יפה מאוד. עוד 5 שניות. וסט 11, 1, להוציא, 3, להוציא, 4, ונשימה אחרונה, ולשחרר. להרגיש את החשמל בגוף, את הקצוצים, בפנים, בשפתיים, בקצות כפות הידיים. הגוף עושה בדיוק מה שהוא צריך. יפה מאוד. תמצאו את השלווה עם כל סט. עוד 5 שניות. וסט 12, 1, להוציא, 2, 3, 4, ונשימה אחרונה, ולשחרר את האוויר. לשים לב לקלות של הגוף, לסיפור שאתם רואים בעיניים ומדמיינים לעצמכם. תחושה שהגוף חי ובועט, מצד שני מרחף במימד אחר. עוד 5 שניות. וסט 13, 1, להוציא, 2, 3, 4, נשימה אחרונה עמוק, ולשחרר את כל האוויר מהריאות. ללחוץ את השרעפת מעלה אל כלוב הצלעות, לשחרר את כל האוויר, ליהנות מהתחושה של השליטה בגוף. יפה מאוד. עוד 5 שניות. וסט 14, 1, 2, 3, 4, נשימה אחרונה עמוק, ולשחרר. תנו לתחושות של הקצוצים והחשמל להוביל אתכם קדימה, מעבר לגבולות שלכם. יפה מאוד. עוד 5 שניות.
וסט 15, 1, להוציא, 2, 3, 4, ונשימה אחרונה, ולשחרר. סט אחרון, ליהנות מהתחושות של הגוף. יפה מאוד. עוד 5 שניות. אז סיימנו. אני לא בדיוק יודע כמה סטים עשינו, עשינו הרבה. וזה תרגיל שעובד על המערכת הקרדיו-וסקולרית. אנחנו מכניסים עצמנו גם קצת לסטרס, גם לרוגע. זה תרגיל מעולה להתעורר איתו, או לפני אימון, להדריך את הגוף, להכניס אותו לאיזושהי כוננות. אפשר לעשות את זה בשכיבה, בישיבה. יש אינספור וריאציות, וזו אחת מהן. וגם שם הדגש על נשימה מהאף, שבהצלחה. תודה.